לי קוראים זבולון רבייב, אני בהכשרה הראשונה שלי הנדסת מכונות תעופה בצבא מבקר איכות אווירונאוטי, לבדוק אני יודע. ב-25 שנה האחרונות אני בודק הילות ויש לי את כל המכשירים מתקדמים שיש בעולם. חבר שלי הציע את המכשיר של האוויר הזה, ZMedicAir, אמרתי אני חייב לבדוק, באתי, בדקתי ואחר כך נשמתי את האוויר הזה במשך חצי שעה ועוד פעם בדקתי, המכשיר שלי בודק 50 איברים בגוף האדם, גם מבחינה פסיכולוגית וגם מבחינה פיזיולוגית, אבל בשלוש המדדים שהיה מבחינתי חשוב זה כלי דם, שראיתי ממש, רואים את השיפור של מערכת הלב, ראיתי את מערכת העצבים, גם כן יש שיפור, מערכת עיכול זה שיפור. מאז שאני קניתי, אני חושב שאני קם בבוקר שבע מהשינה, ואני חושב שאני יחסית יותר רגוע מבחינת התנהלות שלי יומיומית.